מה הוא עושה לך? מה עידו עשה לך? מה עם הנוגה? נו, למי? לעידו? מה קרה לעידו? הוא נפל? אוי. מה קרה לה, גמי? מה? לא להרביץ. נשיקה. מה זה? אתה רוצה לשיר שיר? אמא, אולי... איזה שיר? גמי דחף את עידו, ואז... איזה? סבתא. איפה סבתא? סבתא. איפה? סבתא. איפה היא? סבתא. היא הלכה הביתה. סבתא. איפה סבתא? סבתא. סבתא הלכה הביתה? סבתא. מה אכלת היום בגן? עידו. מה אכלת היום? עידו. מה אכלת עם המרק? אבל. מה אכלת עם המרק מה בגן? קרה לעידו? לא קרה לי איתו שום דבר. אופ. אוי. אתה לא רוצה להגיד לי מה אכלת היום בגן? די באמת. אכלת קוסקוס? אכלת קוסקוס? אתה אוהב קוסקוס? עם המרק? טיטים, טעים. נכון. אכלת יפה? די! ראית אותי כבר. לא, די. אגם. תקשיב רגע בבקשה. שנייה. מה? אין פה קוסקוס. מי אכל פסטה היום? פסטה, כן. מה עושים עכשיו? לאן הולכים? לישון. סבתא. לא. סבתא. יובל אמרה. לאן הולכים? סבתא. לי? שון. נכון? אמרנו לילה טוב לכל החיות באמבטיה? נכון? אמרנו להם לילה טוב, לקוף ולאריה. תגיד לילה טוב. לילה? לילה? חלומות? נהי? גם את השיר. בקבוק? גם את השיר. אני אכין לך בקבוק? בא. מה? בא. אינה. מה? אינה. לא הבנתי. אינה. לאן אתה הולך? אינה. אבא. אינה. מה? אינה. בוא תראה לי. אינה. תגיד לילה טוב. תגיד ביי. תגיד ביי ביי. אינה. טוב. אגם. אגם. לא? בוא נכין בקבוק.